אי אפשר לפתוח סרטון כזה בלי נגיעה בסטטיסטיקה. גברים, זה בשבילכם. 80% מיוזמי הגירושים בישראל הן נשים. אני אחזור על כך למענכם שוב. 80% מיוזמי הגירושים בישראל הן נשים. מפתיע? תלוי את מי שואלים. במחקר שאני עורכת בשנים האחרונות, התברר לי בצורה חדה מאוד כי הרבה מאוד מהליכי הגירושים נבעו ממשבר אישי לא מזוהה של האישה. נתון נוסף ששווה לחזור עליו פעמיים, נכון? ואיך אשתך? היא במשבר? איך אתה יודע? לא פעם כשנדמה לך שדבר לא קורה, הכי הרבה מתרחש מתחת לפני השטח. קיבצתי כאן למענך מספר נקודות בתקווה שיעזרו לך להבין קצת יותר מה קורה אצלך בבית. היא מוציאה הרבה יותר כסף. בכלל, הוצאת כסף יותר ממה שהיה מקובל ביניכם, הוא אחד הסימנים לחסכים רגשיים, ולא פעם, המקור לחסך רגשי הוא אתה. היא נפגשת יותר עם חברות שלה. כבר לא אכפת לה אם אתה שם לב אם היא הסתפרה או לא. תחומי העניין שלה השתנו, ואתה יודע על זה במקרה. היא מבלה יותר זמן בפייסבוק או בפורומים שונים. אתה מרגיש שנוצרו ביניכם פערים שונים, כמו בגישה שלכם כלפי הילדים. אתה שומע פתאום את השקט. בת הזוג שלך בשקט. הלו, מה קורה שם? והנה הבעיה האמיתית. השינויים בבת הזוג שלך הם קטנים. השינויים מזדחלים. הם קורים לאט לאט. ובלאט לאט הזה אתה פשוט מתרגל למצב. אתה כל כך מתרגל למצב הזה שאתה בכלל לא שם לב שבעצם הכל השתנה. המטרה היא שתיתן לה תשומת לב. תזמין אותה לארוחת ערב מחוץ לבית. שאל אותה מה שלומה. תעשה משהו אחר. תשקיע בזמן. תרגיש מה קורה מתחת לפני השטח. תתעניין. ואם אתה לא ממש בטוח במה שקורה, אתה מוזמן לצלצל אליי. אני מיקי מנור, ולהתראות בטיפ הבא. בהצלחה.